אתה הוא, אדוני אלוהינו, שכתירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים, בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך, ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים נטף ושקלת בחלבנה, סמים ולבונה שקה, בד בבד יהיה, ועשית אותה קטורת רוקח, מסר רוקח, ממולח טהור קודש, ושכחת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר יבעט לך שמה, קודש קדשים תהיה לכם, ונאמר והקטיר עליו אהרון קטורת סמים, בבוקר, ותיבו את הנרות יקטירנה, ובהעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. תענו רבנן, פתאום הקטורת כיצד 368 מנים חשובה, 365 כמניין ימות החמה, מנה בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ושלושה מנים יתרים שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מהם מלוך אופנף ביום הכיפורים, ומחסירם למקדשת בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות הקמינכה דקה ו11 סמנים חשובה בהלוהן. הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה משקל 70 מנה, מור וקצייה ושיבולת נר וחרקום משקל 16 מנה, הקושש 12 קילופה 3 קינמון 9 בורית כך שינה 9 קבין, יין קפריסין סין תלת וקבין תלתה, ואם לא מצא יין קפריסין, מביא חמר חיברתיק מלח סעומית רובה, מלא עשן כלשהו, רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן כלשהם נתן בדבש פסלה, ואם יכסה אחת מכל צממניה חשף מיתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אינו לשרף, הנוטף מעצי הכתף, פורית כך שינה למה היא באה, כדי לשפוט בה את חד ציפורן כדי שתהנה, יין קפריסין למה הוא בא, כדי לשרות בו את חד ציפורן כדי שתהיה עזה. בהלא מרגליים יפין לה, אלא שאין מכניסין מרגליים במקדש מפני עקבות. תניא רבי נתן אומר, כשהוא שוחק ומחדה היטב תבדק מפני שהכל יפה לה בסמים, פתאום הלך הציין קשר רע לשליש ורביה לא שמענו. אמר רבי יהודה זה הכלל, אם כי מעתה קשר הלך הציין באם כיסא אחת מכל צממניה חשף מיתה. תניא בר קפרא, אחת ל60 או ל70 שנה הייתה בה של שיריים לחציין, ועוד תניא בר קפרא, אילו היה נותן בה כל טוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה, ולמה אין מערבים בדבש, מפני שהתורה אמרה כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו איש של אדוני. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו אלוקי יעקב סלע. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך. אדוני הושיע מלך ענייננו ומקורנו. וארבע על אדוני מנחת יהודה בירושלים כי מעולם וכשנים קדמוניות. Shalom Ruachot, paz y bendiciones.